לחוויות חיוביות שקשורות למתמטיקה. תמיד המורים שהכי אהבתי היו במתמטיקה, הצלחות הכי משמחות שהיו לי היו במתמטיקה. אנחנו חיים בעולם של תיאוריות, של מודלים, של ניסוי ותהייה. מה שיפה במתמטיקה זה שהיא תמיד נכונה, תמיד עובדת. יש הרבה מסלולים בפקולטה, למשל מתמטיקה פיזיקה, מתמטיקה מדעי המחשב. אני בחרתי ללכת לכיוון של מדעי המחשב. מצאתי את עצמי במסלול הדו-חוגי, שהוא עוד יותר נקודות ועוד יותר קשה, ואנשים שואלים אותי למה עשית את זה לעצמך. וואלה, הבנתי שאני אוהב את זה.